由于距离加沙地区太近，以色列南部地区仍然持续遭遇袭击，以色列军方也很难成功拦截每一枚来自加沙的火箭弹。בעזרת השם שננצח את החמאס, ננצח את הג'יהאד ותיגמר המלחמה הזו וכבר לא יהיה אויב, אנחנו נתעסק ביום של אחרי על מנת לשקם את כל מה שעשינו בשנים האחרונות. 除了火箭弹，以军还在防范任何可疑的车辆袭击。我们要等一下，要等一下。好，现在应该是安全了，相对安全了。我们继续采访。I teach my small kid also that not all the Arabs are bad. And probably from the 2 million people in Gaza, there is maybe 1.8, 1.9, 1.7 people that are innocent.